היום נודע כי אלעד קציר, שנחטף לעזה כשהוא בחיים, נרצח בשבי. במקביל אנחנו רואים שגם השבוע נתניהו המשיך לטרפד את העסקה לשחרור החטופים. נתניהו מטרפד והחטופים מתים בשבי. בצהריים כתבה כרמית פלטי קציר, אחותו של אלעד. אלעד נחטף מביתו בניר עוז, חי ושלם, וצולם פעמיים מתוך השבי. ניתן היה להציל אותו לו עסקה הייתה קורית בזמן. המנהיגות שלנו פחדנית ומונעת משיקולים פוליטיים, ולכן זה לא קרה. הוא אולי יוכר כנפגע פעולות איבה, אבל המונח המדויק הוא נפגע פעולות הפקרה. הוא הופקר בשביעי באוקטובר, והופקר 183 ימים בשבי, בהם היה ניתן להחזירו בחיים. כל שמאחר לפדות השבועים היכן שאפשר להקדים, כאילו שופך דמים. ראש הממשלה, קבינט המלחמה וחברי הקואליציה, תסתכלו על עצמכם במראה ותגידו אם ידיכם לא שפכו את הדם הזה. יש לכם עוד 135 חטופים לפדות, עולמות להציל. לפי נתוני סקר שפורסמו אתמול בערוץ 12, מחצית מהציבור חושבים כמונו שנתניהו מעכב עסקה, משיקולים פוליטיים. רק שליש חושבים שאלה שיקולים ענייניים. גם הציבור מבין שנתניהו מטרפד עסקה. שוחחנו השבוע עם חברי ליכוד שתומכים בעסקה ומוכנים לשלם מחירים. הם אמרו לנו בעצמם שמצביעי ליכוד בעד עסקה, והם לא מבינים מדוע נתניהו לא מגלה מנהיגות ומוביל עסקה. מדוע הוא נכנע לבן גביר וסמוטריץ, שמייצגים תפיסה קיצונית שמפקירה את החטופים למותם. נתניהו מפחד מבן גביר וסמוטריץ', אז הוא מפקיר את החטופים ואף מוביל לאובדן תמיכת ארצות הברית בנו. גנץ, אייזנקוט וגלנט ויתר חברי הקואליציה שיש להם מצפון, אנחנו פונים אליהם, בבקשה, תצילו אותנו. נתניהו מכשיל את העסקה בכוונת מכוון. תעזרו לנו להחליף אותו מיד. הוא עומד בינינו לבין אהובינו שבעזה. תעשו מעשה ותחליפו אותו עכשיו. ההיסטוריה תזכור את מי שהפקיר. זה גם עליכם. לחטופים אין זמן לבחירות ואין זמן לחכות. חייבים להזיז עכשיו את המכשול לעסקה ולהחליף את נתניהו מיידית.